את רוצה להסתכל פה על הטלוויזיה ולראות אותך? את יכולה. היי, הנה טילים לגולש. הנה, את רואה אותך? תעשי לך שלום. תוך כדי גלישה. יופי. עכשיו אתם יכולות ללכת לכאן. למה אני כפולה? כי כל תנועה עושה את זה. תלכי עוד שמאלה עד שתיכנסו למערה. מה? עוד שמאלה? עוד שמאלה עד שתיכנסו למערה. זהו, אין חבל. זהו. הנה, עכשיו אתם יכולות לקחת. בתוך מערה. מי הקוסם שלנו? אני רוצה להיות הקוסם. רוצים להיות ביחד קוסמים? אז הנה, תחזרו את הבד הירוק מהתמונה. מהתמונה שעשיתם... קחו אותו פה ותחזיקו והקוסמים מגלים מה יש מתחת. עולים לאתר. איזה מגניב. איי, איפה לא יודע? איי, נעימה. נעימה תעלמו. את עכשיו צריכה ללכת. הנה, ועכשיו תלכו לכיוון, תלכו ותמצאו את הכתב. איפה מוצאים אותו? הם ילכו ואז תגלו. הנה עוד ללכת, אפשר לעזור לה. מצאנו כתב, תסתכלי. כתוב שם. תסתכלי עלייך במסך. את רואה אותך במסך, נוגה? זה נראה כמו... תראי נוגה, את רואה שם? רגע, יש עוד? יש מם סמך. עוד. בצד השני אולי? ריש, מסר, מסרק. יאללה, תמצאו אותו. כתוב מסרק. תחפשו אותו, הוא קרוב לשושי. צריך לחפש מסרק. מתחת לאדמה, והוא באמת אמיתי. הוא לא במסך. מוצאים מסרק? כן. כי אני מוריד כאילו את התמונה טיפה יותר גדולה מהמגנט. אז אני מנסה הפעם להוריד מלמעלה. אבל זה דווקא שם או שזה יכול להיות בכל מקום? זה שם, תכבד רעים כזה. אחרת זה מתחלף יש! סמכתים, לא סתם. תרימו אותו גבוה. המסרק שלי 2000 שנה. 2000 שנה אני לא הייתי פה ואתם חושבים שאתם יכולים לקחת לי אותו ככה? תביאו לי אותו. תביאו לי אותו. כן, תראי, בואי נביא לה, תסתכלי על המסך. נביא לה את זה. הנה. תודה. היא קיבלה את המסרק שלה. יום, הבאנו לה. רוצים תמונה איתה? כן? שכבר מסרק. בואו, אתם יודעים מה עשו לה? פעם מספיק. זה נעשה. רוצים כסף כזה? עכשיו תמונה עם אישה. תמונה?